עכשיו אנחנו נדגים איך משתמשים בבדיקת שריר כדי להבין מה קורה בתוך המטופל. זה מה שתיארנו כמנגנון מכונת האמת האישי המובנה בתוך כל בן אדם. אז סיגל, תושיטי בבקשה את היד. אני מפעיל לחץ קטן ואת מנסה להחזיק את היד במקום. כך, hold. את מרגישה את זה? עכשיו בוא נדגים מה קורה שאומרים משהו שהוא אמת, בניגוד למשהו שהוא לא אמת. תגידי למשל, שמי סיגל. שמי סיגל. hold. עכשיו תגידי, שמי אסתר. שמי אסתר. hold. הרגשת את ההבדל? עכשיו בוא נראה גם כן איך זה פועל שיש אולי קצת לחץ בגוף. אני רוצה עכשיו שתחשבי על מקרה שהיה קצת מביך או מפחיד, שלא היה לך נעים. אוקיי, תחשבי שנייה, וברגע שיש לך את זה בראש, תגידי לי. אוקיי. Ready? Hold. אוקיי, אנחנו לא רוצים להשאיר אותך במצב כזה, אז עכשיו תחשבי על מצב שהיה לך טוב, שהיה לך נעים, משהו מלהיב. אוקיי. Ready? Hold. יפה.